אז הלזניה שלנו רפאל דפקלה, ובזמן הזה אנחנו נכין את המנה הראשונה, שזה מנה טוסקנית טיפוסית, העיקרון, זה נקרא ברוסקטה. בעצם זה לחם קלוי, במקור זה קלוי על גריל פחמים, שמן זית, טימין, שום, או כל מה שרוצים, עד שהוא כזה נהיה קריספי ושחור. קראנץ'. קראנץ', בדיוק, ועל זה שמים כל מיני דברים, אנחנו נשים דבר מאוד נחמד. בואו נתחיל מהלחם. קודם כל תדליק את הלהבה של מחבת הפסים, שתתחמם היטב, ואז יש לנו לחם שעור לבן, ופה כדאי להשתמש בלחם טוב. ובואו תסתכל, אני פורס, בואו נעשה שתי פרוסות, או שלוש אפילו. די אבות, אם כי לא מאוד, משהו כזה, תחתוך לך שלוש פרוסות כאלה. אוקיי. או שתיים, או שלוש, תחתוך שלוש, יהיה. עם סכין לחם, כדי לא למעוך את הלחם, וגם היא צריכה להיות חדה וטובה. במקור, המטבח הטוסקני התחיל בתור מטבח של עניים. העניים קיבלו את כל השאריות, לחם ישן, חלקים, ומזה הם למדו לעשות מטעמים. זה אחד המקרים הנדירים שמטבח של עניים טיפס ונהיה מטבח קלאסי. הטפתי על כל פרוסה מעט שמן זית, ואני מפזר עליה מעט עלי טימין. ככה. אוקיי. שזה נותן ריח מהמם לכל הברוסקטה הזאת. עכשיו תראה, בשמן זית כמובן טוב ואיכותי, תדביק קצת את הטימין ללחם. אפשר טיפה, טיפה, טיפה לשפוך, כך נייר, ותמרח את זה טוב טוב על הפסים של המחבת, כך. יפה, אבל ממש צריכים לתת לזה להתחמם, ובינתיים בואו נתחיל עד שהמחבת פסים תתחמם, בואו נחתוך קצת עגבניות שרי. אני לקחתי גם צהובות, גם אדומות וגם את המנומרות האלה, ואני חותך אותן לאורך לשניים. אני חושב שכבר אפשר להעלות את הלחם. תניח אותו על הפסים ותיתן לו קצת לחיצונת כזאת. ותן לזה לעמוד כמה דקות שם, אנחנו עוד מעט נבדוק. למחבת השנייה אני מכניס שמן זית, בערך שתי כפות, שלוש כפות אולי אפילו, וכמה עלי אורגנו. וגם לזה תן להתחמם טוב. את השום כבר אפשר לשים, שום פרוס שלוש שיניים, לא פרוס, חצוי לשניים. ובואו נתחיל לשים את העגבניות. עכשיו, למה אני שם אותם עם הצד החתוך כלפי מטה? עוד מעט אנחנו נזגג את זה בטיפה חומץ בלסמי, וכדי שהוא יספג, הוא רק יכול להיספג בצד החתוך, הוא לא יכול להיספג בצד הלא חתוך כמו שצריך. אז פשוט תמלא את המחבת, בלי בושה. אם אתה אוהב טיפה לחריף, אתה יכול להוסיף טיפה שבבי צ'ילי, שזה תמיד נחמד. חריף זה לא התחום שלי. חריף לא התחום שלך. פיקנטי קצת. פיקנטי, יפה. אני את הלחם שלי כבר הופך. תציץ אצלך מה המצב. אם הוא כבר חרוך קצת, כמו אצלי, אז אתה יכול להפוך אותו גם. טיפה מלח. לעגבניות. טיפה פלפל לעגבניות. עכשיו תן לעגבניות 2-3 דקות, ואז אתה מוסיף שתי כפות חומץ בלסמי, ונותן לזה ממש בחום גבוה זיגוג יפה. שתי כפות, לא צריך יותר. זה חומץ בלסמי איטלקי, שהוא גם לבישול, גם לטיבול, נהדר. אני מאוד אוהב חומץ בלסמי. גם אני. קח לך צלחת, שים עליה שתי פרוסות לחם, קח כדור מוצרלה אחד, תמצא אותו לשתיים, ככה ביד. ושים, בוא נגיד, ככה. תמצא אותו לכמה חתיכות, כאילו... בכלל מוצרלה זה גבינה שאני מת עליה. תטפטף טיפה שמן זית על המוצרלה.
ואת העגבניות. עכשיו, לא אכפת לי שזה קצת נופל על הצלחת, זה חלק מהמנה. קצת פסטו מעל זה, אבל ממש בעדינות, טפטופים כאלה. בוא תראה מה אני עושה, כדי שתוכל לחזור אחרי אחר כך. את הפסטו ממש כמה נקודות כאלה. ולסיום, כמו שאומרים, כדי לצאת שוויצרים עד הסוף, יש לי פה מיקרו בזיליקום סגול, שאתה יכול לקנות היום לקנות את זה בסופרים. ופשוט תפזר טיפה לתעשה מין צרור כזה נחמד, או בכל דרך אסתטית אחרת שנראית לך, פתעמך. מלח גס טיפה מעל. מסט. והרי לנו ברוסקטה, עגבניות, חומץ בלסמי. אני, לדעתי, לטעמי, אתה טיפה התקמצנת בעגבניות, כן? אם אתה מרשה לי. כן, נדיב, אנחנו עם הרבה עגבניות פה. ולא אכפת לי, אתה מבין, זה לא חייב להישאר על הלחם. אני עדיין בקטע של אולי בכל זאת לנגוז בזה. ככה אפילו מפה, לא. הרבה. כאילו, כמו שאומרות הסבתות, מה יכול להיות פה? יש פה לחם קלוי עם שמן זית. העגבניות יוצאות טעימות שהן ככה חצי מבושלות עם ה... טעים, אה? ספיצ'לס. קל. אתם יכולים להכין גם. תכינו.